beija, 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 beija. Oh beija, oh beija, oh beija. אגדי בז'ה, נח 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 נח. בני שובל מציגים מחנה קיץ ישראלי בשבט יעד. בוא אחי, תבוא אחי למחנה, יש שגעת וגדול יהיה מה שתרצה, רק תשים טוב את הכובע ותתחיל לצעוק. מחנה ישראלי יהיה כל כך כל כך מתוק. אוי, מה זה מתוק פה? זה מתוק. הוספת סוכר? זה טעים לי. מתוק מאוד. זה פירות. השיר הזה כל כך טוב, השיר הזה כל כך טוב, אז תזיזו את התחת סוף, נסוף, גישי, שמן וגם טוב. מחנה ישראלי שהוא קלאסה, אז כדאי שתצאו מהבאסה. יש כאן אחלה פטל, יא אללה, השירותים פה פנן ולא בררה. תשמעו סוד, כל זה חרטא אתם רוצים עוד. יש סצנות ארוכות משסות ומסורות, יש פיתות, בא לי לעלות לגובה. אני תמיד שותה, עליי תמיד יש כובע. אחי, תבוא אחי למחנה, יקפיא שבט יעד בסבבה פה במחנה. קדימה. יהיה נכון וכל האלה יש שטחים רבות, מקלחות בתוך אחים, וואלה בוא להתנסות. תתנסה בלאט, מה קרה? מחנה 2012 הוא לא סתם מחנה, הוא מחנה מאוד מיוחד, בו אתה משתנה. מחנה בו אתה מפיק, לומד ונהנה. מחנה שרוק לעד, הוא לא רק מחנה. אז יאללה, למה אתה מחכה? תשרוק. קדימה גבר, שרוק. עכשיו נגמר אחי, נגמר אחי המחנה, אומרים שלום כי לעולם יותר לא נתראה. השיר הזה הכי טוב בהנהגת החוף, שבט יעד פה קורא לכולם את אור הטוב. זה הסוף. סוף.